שטרן שוב. הנה הוא. החשוד מחזיק בידו הימנית את חפירה ומשליך אל הבור מה שנראה לעין מקצועית כמו עברי פנים. תחול, לבלב, כליות, קרסול. תגיד, מאיפה אתה מבין ככה באיברים פנימיים? אני אגיד שאח שלך תרם איזה כליה או שתיים בעבר. וואו. קמיצה, זרת. החשוד מחזיק בידו הימנית את חפירה, תחול, לבלב, כליות. מה זה? מה קורה פה? מנו, אני במקומך לא הייתי מתקרב אלינו, שתדע. זה איום? מה תעשו לי? אנחנו? כלום. פשוט לחיצה קטנה על המכשיר הזה, וכל כוחות הביטחון מגיעים לכאן. המוסד, השב"כ, השמ"ק. מה זה שמ"ק? תבין עד כמה זה סודי. הלו? קודקוד כאן סנון. הלו? קודקוד? הלו? למה זה לא עופת עכשיו? איזה חלטורסטי המוסד האלה? יאללה, מנו. נראה לי איתה איזה אי-הבנה כזאת. טוב, נראה לי נלך לישון, יהיה גם מאוחר. כן, כן, לא טוב. אף אחד לא זז. למצתי יותר מדי בשביל שתחזו לי. We'll be right back.